אז השאלה הבאה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה בעצם איזה מנגנוני טיפוסים קיימים, נכון? יכולים להיות כל מיני מנגנוני טיפוסים שונים, אנחנו לא מכירים כל כך הרבה, כי לא נפגשנו כל כך הרבה, אבל יכולים להיות כל מיני מנגנוני טיפוסים. אנחנו צריכים לדבר על סוגי מנגנוני טיפוסים. עכשיו אני רוצה להגיד, יש פה שתיים שהם ארבע. מה זה אומר שתיים שהם ארבע? זה אומר שאם מסתכלים, יש פה שתי דברים שלא קשורים אחד לשני בהכרח. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על זה, יש פה בעצם שתי קבוצות, ושפות יכולות להיות באחד משתיהם, זאת אומרת, יכולות ליפול בכל אחד מהדברים האלה. יש לנו מה שקוראים סטטיק ודיינמיק. סטטיק ודיינמיק. יש מה שקוראים סטרונג וויק. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה באיזשהו מקום אומר ש... שפה יכולה להיות פה, יכולה להיות כאן, בסדר? שפה אחרת יכולה להיות למשל פה, בסדר? אין קשר מוחלט בין הדברים, זאת אומרת, אם אתה סטטיק זה לא אומר שאתה סטרונג, ואם אתה דינמיק זה לא אומר שאתה וויק. עכשיו למה אני מדגיש את זה? כי מי שחורש את האינטרנט, נגלה שבהמון המון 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 בלוגים, המון המון דיבורים שיש, או כל מיני דברים אחרים, יראה שיש בלבול בסיפור הזה. מה זאת אומרת בלבול בסיפור הזה? זאת אומרת שאנחנו נראה שאנשים אומרים, זה סטרונג, ומביאים ראייה מזה שהיא סטטית, או הפוך. זה לא קשור בכלל. אתה יכול להיות בכל אחד מארבעת הקטגוריות האפשריות, כל שפה. יש שפות שהן סטטיק וסטרונג, יש שפות שהן סטטיק וויק, בסדר? יש שפות שהן למשל דיינמיק וסטרונג, בסדר? זה לא קשור בכלל. שתי קבוצות שונות, אנחנו מדבר על כל אחד מהם בנפרד. קודם כל להבין שככה זה, זה דבר ראשון, אוקיי? עד כדי כך, אני חושב שבאחד ה... אז מה שאנחנו בעצם נעשה זה להגדיר במדויק מה זה סטטיק ומה זה דינמיק, ואחרי זה להגדיר מה זה סטרונג ומה זה וויק. סטטיק, בכל התחום הזה של קומפיילרים, שפות תכנות, או בכלל כל התחום הזה, סטטיק תמיד פירושו זמן קימפול. ודיינמיק פירושו תמיד זמן ריצה. תמיד. אתם מייצרים איזשהו משתנה דינמי, והכוונה שהוא נוצר בזמן ריצה, זה בדרך כלל הכוונה, נכון? ב-C++ לפחות, או ב-Java, או מה שזה לא יהיה, אתם יודעים, new משהו, יצרתם אותו בזמן ריצה. אז אנחנו מזכירים את המילים סטטיק או דינמיק בעצם בקורס הזה בכלל, הכוונה שלנו בעצם לחלק בין זמן קימפול לזמן ריצה. בסדר? זה דבר ראשון. אז אם אני אומר לכם על משהו שהוא סטטיק טייפינג, מה שאני בעצם אומר לכם, זה שסוג המשתנה מוחלט בזמן קימפול. זאת אומרת שבזמן קימפול, הקומפיילר צריך לדעת מה סוג המשתנה. זה לא אומר שאתה צריך להגיד לו. יכול להיות שהוא יסיק לבד, אבל הוא צריך כבר בזמן קימפול לדעת מה סוג המשתנה. למשל, יש שפות כמו C, C++ וכדומה, שאתה צריך להגיד לו. אתה צריך להגיד לו int b, float c, או student s, או מה שזה לא יהיה. אתה צריך להגיד לו בדיוק מה סוג המשתנה, אתה אומר לו מה לעשות. לעומת זאת, יש מה שקוראים type inferencing. בסדר? type inferencing, בואו נכתוב את המילה הזאת. inferencing. בסדר? type inferencing, זה אומר שאני לא צריך להגיד לו בזמן, בתכנות, בתוך הקוד, מה סוג המשתנה. זה לא אומר שהקומפיילר לא צריך לדעת מה סוג המשתנה. זה לא אומר שהקומפיילר לא מחליט בזמן קימפול מה סוג המשתנה. זה רק אומר שלא אני כמתכנת צריך להגיד לו. דוגמה קלאסית ב-C# זה var. אנחנו מכירים את var. נכון? var ב-C#. אני לא אומר לו מה סוג המשתנה. אבל זה לא אומר שהקומפיילר לא יודע. והראיה שהוא יודע בדיוק מה סוג המשתנה, בסדר? זה אם תשתמשו במשתנה עצמו, אחר כך לא כמו שצריך, אז הקומפיילר כבר יצעק ויזוק לכם אירו. זאת אומרת שהקומפיילר כבר יודע בשלב הקימפול מה סוג המשתנה. אני לא אמרתי לו. אז זה גם יכול להיות סוג של סטטיק טייפינג. בסדר? זה בכלל לא מה שקורה בשפות כמו פייתון וכדומה, שנדבר עליהם תכף. בסדר? אז יש לנו סטטיק טייפינג שאני אומר לו, כמו ב-C++ שאני כותב למשל סטודנט S, נניח, בסדר? אני כותב איזשהו דבר כזה, אז אני בעצם מייצר איזשהו סטודנט על הרנטיים סטאק, במקרה של C++, במקרה של ג'אווה וכדומה, אני מייצג איזשהו רפרנס על הרנטיים סטאק,
לא קריטי כרגע להיכנס לנקודה הזאת, הנקודה היא שהקומפיילר יודע ש-S הוא סוג סטודנט. אני יכול כמו בסביבות כמו F-Sharp וכדומה, וגם ל-C-Sharp במקרה של VAR, כן? לבוא ולהגיד, אני לא אגיד לך מה הטיפוס, תסיק לבד, type inferencing, אבל הקומפיילר מסיק כבר בזמן קימפול מה סוג הטיפוס. לעומת זאת, יש שפות שהם מה שקוראים dynamic typing. מה זה אומר dynamic typing? dynamic typing פירושו שסוג המשתנה מוחלט בזמן ריצה. זאת אומרת שבזמן קימפול, הקומפיילר, לא, אם יש קומפיילר, ובטח אם יש אינטרפרטר, בכלל לא יודע מה סוג המשתנה הזה, לא מעניין אותו. בזמן ריצה, הקומפיילר, הרנטיים, זה אפילו קומפיילר כבר, כבר אחרי הקומפיילר, הרנטיים יחליט מה סוג המשתנה וישתמש בו בהתאם. הדוגמה הקלאסית היא כמובן ליסט. בליספ, אתם מסתבר כתבתם בליספ, אני חושב בקולות שפות תוכנה, ואם לא, אז אולי השתמשתם בפייתון, גם טוב. הדוגמה הקלאסית היא כמובן ליספ. מעולם לא הגדרתם את הסוגים של משתנים. זה הוגדר בעצמו בזמן ריצה, וברגע שהוא עשה איזשהו ביינדינג, הוא המשיך עם זה הלאה. זה מה שבעצם קרה. שפות כמו פייתון, גם לכאורה עם דיינמיק טייפינג, במובן של, אתם לא אומרים לו בשלב הקוד, אין לו שום מושג, מה בעצם סוג המשתנה בשלב כתיבת הקוד. זה בשלב שהאינטרפרטר רץ, או אם נשתים ב-Iron Python, אז בשלב הרנטיים של פייתון, הוא מחליט מה סוג המשתנה ומתקדם הלאה. לכן אין לו שום בעיה, למשל, אם תכתבו באיזשהו מקום A שווה 7, ואחרי זה תכתבו למשל print A, אני מדבר פה על פייתון כרגע, ואחרי זה תכתבו A שווה hello, ואז תכתבו print A. במקרה הראשון, כמובן הוא ידפיס 7. במקרה השני הוא ידפיס hello. ולרנטיים אין שום בעיה עם זה. למה אין לו שום בעיה עם זה? הרי לכאורה ב-C++ הוא ישר יצעק. כבר בנקודת הזמן פה, הקומפיילר של C++ אמור לצעוק. איך זה יכול להיות? איך אתה יכול להציב string בתוך משתנה של שהוא הוגדר כאינט? עכשיו שימו לב, לא הגדרתי בשום מקום שזה אינט. ברור שכאן, בנקודת הזמן הזאת פה למעלה, בנקודת הזמן פה למעלה, כשאני כאן, בנקודת הזמן הזאת, מישהו יגדיר את הדבר הזה להיות אינטג'ר, זה ברור. בסדר? אז הסיקו מסקנות, בסדר גמור, אין לי בעיה שהסיקו מסקנות. אבל הנקודה היא שאחרי זה פתאום השלב הזה הוא כבר לא אינטג'ר, איך זה יכול להיות? התשובה היא פשוטה. דובר פה על דיינמיק טייפינג. מה זה אומר? שעד כאן הוא היה אינטג'ר, נכון? עד הנקודה, מכאן ועלה, הוא יהיה משהו אחר, מה הבעיה? פשוט ניקח את A הראשון, נזרוק אותו לפח הזבל, בסדר? קח את ה-A הראשון, נזרוק אותו לפח הזבל, ונשים במקומו A אחר. זה לא אותו משתנה בכלל, זה שתי משתנים שונים. זה שתי זיכרונות שונים. אם מסתכלים על ה-runtime stack, אופן שזה לא יהיה, ההתחלה היה A1 והוא היה 7, אחרי זה הוא נזרק, נוצר A אחר, שם בפנים כתוב hello בכלל, שם לפני כלל כתוב הלו, וזה גם כן A, וזה שתי משתנים שונים, הם לא קשורים אחד לשני בגרוש. וכל זה קרה בזמן רנטיים. ולכן אין לשפות שום בעיה בעצם לבצע בדיוק את הנקודה הזאת.